מוכר דירה חושש להיתקע עם הדירה, שתעמוד חודשים ארוכים ללא קונה ולפגוע בערך של הדירה, שומע מכל עבר שהשוק תקוע ופוחד לשרוף זמן וכסף ולא להרוויח באמת את המקסימום מהנכס. כיום מוכרים רבים תקועים בין הפטיש לסדן. הדירות שלהם עומדות ואף אחד לא רץ לקנות. הם מפחדים להוריד את המחיר, כי אז לא יוכלו לקנות את הדירה שרצו. הם לא יודעים אם הם חיים בסרט או שבאמת יגיע הקונה שישלם את המחיר. זה מצב מאוד מתסכל, מבלבל. מוכרים רבים חווים חוסר אונים, חרדה, מתח, שמשפיע על כל תחומי החיים. במקום ליהנות מתקופה של שינוי וחידוש בחיים, זה פשוט נהיה עול וסיוט. היי, אנחנו ציפי ואיציק ממשרד ברנד ואב נדל"ן. כבר 4 שנים ברציפות שאנחנו בטופ 10 של אתר מדל"ן. בשנים האחרונות מכרנו מעל 450 דירות ומייצגים כל שנה כ-85 משפחות חדשות. אנחנו הופכים את מכירת הדירה לחוויה נעימה, בטוחה ורווחית, שמשפיעה שנים רבות קדימה. מתוך ניסיון של למעלה מעשור, אנחנו מבינים שהעשור טמון בשילוב של מקצוענות, ניסיון בתחום ומומחיות במשא ומתן. וכל זה דרך יצירת מערכת יחסים של אמון ושקיפות. בזכות המקצועיות, לקוחותינו נהנים מרווחיות מקסימלית על הנכס, שמסייעת להם רבות בשנים הבאות, ומתהליך מחירה קצר ומדויק. בנוסף, לקוחותינו נהנים ממעטפת מלאה שמורידה לאפס את כאבי הראש, כשהם יודעים שהנכס מטופל ברמה הכי גבוהה. הגישה שלנו לאנשים מייצרת קהילה של קונים איכותיים שסומכים עלינו, מה שמבטיח לקוחות רלוונטיים וסגירות מהירות. אנחנו רוצים להזמין אתכם לפגישת ייעוץ בשווי 500 שקלים ללא עלות. מאחר והזמן שלנו מוגבל, ההטבה תינתן ל10 הנרשמים הראשונים. בפגישה תקבלו ייעוץ מקצועי וידע מדויק שיעזור לכם למקסם את המחיר של הבית שלכם, להגיע במהירות המרבית לעסקה המשתלמת ביותר ולהפסיק לבזבז זמן על אנשים לא רלוונטיים. לקביעת פגישה אשרו פרטים כאן למטה. והנה מה שמספרים לקוחות מרוצים שעבדו איתנו. אני רוצה להמליץ לכם על משרד התיווך של איציק וציפי ברנט והב. הם מכרו לנו את הדירה בזמן קצר, שהשוק עוד התחיל להיות בעייתי. שמחנו עליהם בעיניים עצומות, היינו בלב שקט, מפתחות היו אצלם, דאגו, התקשרו, דיווחו לנו שירות מכל הלב, מקצועי מאוד. הם מכירים פה כל אבן בשכונה, ולכם אני אומר, למכור דירה, לקנות דירה, רק דרכם. אז בואו ניפגש וביחד נראה לכם איך גם אתם תוכלו ליהנות ממחירה בראש שקט ולהרוויח את המקסימום שמגיע לכם. מחכים לכם.